אז שיהיה ערב טוב לכולם.
הזה. השיר הזה קורא מתרגש, והוא מספר על איזו התרוממות רוח אחרי מצב קשה. אז פתאום אתה שומע את השקט ואתה עולה למעלה. אז היום נעשה קצת רעש, אבל יש שקט ושמחה בתוך השירים האלה, בתוך המסע שאני עושה, שאנחנו עושים עם השירים האלה. רעש ושקט, רעש שנותן שקט בפנים ושמחה. והיום אני במיוחד שמח להופיע, ובמיוחד אני שמח שאישי פה איתי, וזה תענוג גדול, תודה רבה.